קפלן. קפלן. בקיצור, אז אמרתי שאחרי הפעם האחרונה הרגשתי את הדבר הזה שדיברת איתי עליו לפני כמה חודשים, על העוצמה הזאת, אחרי שאתה מוריד אחד מהם. כאילו היה מלא דם וזה, אבל הרגשתי הרבה יותר חזק מפעמים קודמות. תראה את הדפוק הזה. אם לא היינו ממהרים, הייתי עוצר אותה למקום. זה ממש קרוב. הרחוב הבא, אני חושב. הליצן האחרון, אה? קפלן, עשית עבודה מדהימה. להוריד כל כך הרבה מהחלאות האלה בכל כך מעט זמן, זה מדהים. נכון. מחכה לכולם. נכון. קפלן, אני חושב שהוא עדיין חי. חי. הוא... העיניים שלו זזות. תודה רבה, המפקד. נו. אני רב פקד. מזל טוב, קפלן. הגיע הזמן. יש טקס מחר בבוקר. מעולה, אני אסוף אותך מהפארק. אזרחים, שימו לב, בעוד שעה ייכנס העוצר. יש להיכנס לבתים ולוודא שכל קרוביכם ייכנסו. אדם אשר יימצא משוטט ייענש בחומרה.
תשלחי ניידת מהר לבית שלי, הם פרצו לכאן. מי מדבר? קפלן, זה קפלן, זה אחד מהם, זה הליצנים, הם פה. אתה משוכנע ש... בטח שאני משוכנע, אני אומר לך שהם כאן, תביא לפה ניידת מהר. הדיווח האחרון קבע שכולם מתים. אני יודע מה הדיווח האחרון קבע, אני הרגתי אותם, אבל הוא הופיע פה, הופיע בחלון. מי הופיע? אז הוא נכנס לבית. יאללה, עבד. קפלן, אתה שומע אותי? הכל בסדר? וכעת לאירוע המרכזי של הערב, רב פקד קפלן במופע רציחות כמוהו לא ראיתם מעולם. הוא יהרוס, ישמיד, יחסל כל דבר שיעמוד בדרכו. אני לא מפחד ממך. ביו! נו, מתרגש? מה? מה זה האף שלך? אתה בסדר? אנחנו צריכים להתחיל להתכונן להופעה, אתה לא חושב? הופעה? מה תגיד לי ששכחת? יש לנו הרבה קהל הערב. אתה אחד מהם? מה? תחזיר אותי הביתה עכשיו. מה אתה מדבר? תסתום את הפה ותחזיר אותי הביתה שאני מורח לך את המוח על כל החלון, אתה מבין אותי? סתום! הגענו. למה הבאת אותי לפה? מה? למה לא לקחת אותי הביתה? זה לא הבית שלך? זה הבית של הליצן המסתיין שהרגתי.
por qué te vas. Como cada noche desperté pensando en ti y en mi reloj todas las horas vi pasar. ¿Por qué te vas? Todas las promesas de mi amor se irán contigo. Me olvidarás, me olvidarás. Junto a la estación hoy lloraré igual que un niño. ¿Por qué te vas? Junto a las manillas de un reloj esperarán todas las horas que quedaron por vivir. Kaplan, ¿me escucho Dan Jai? העיניים שלו זזו.